אנחנו שמחים שנמצא איתנו ערב ראש המועצה המקומית באפרת, עודד רביבי, שידבר על הדרך המובילה אל ההר, דרכי גוש עציון. שבוע טוב. כשרובן התקשר לבקש שאני אדבר, אז זה כבר היה לפני לא מעט שבועות, הוא אמר לי, תשמע, אני נותן לך כותרת מאוד מאוד רחבה שתוכל על זה לדבר על מה שאתה רוצה. הכותרת לא מחייבת. אז בכל מקרה, או בכל אופן, יש איזשהו ניסיון לקשור את זה גם לנושא של הערב וגם לצורית זיכרונה לברכה וגם כמובן לשיירות וגם כמובן למיקום הגיאוגרפי. ושוחחתי עם חברי מלאכי לוינגר, והוא אומר לי, יש לי פתיח מעולה בשבילך. הוא אומר לו, מה הפתיח? הוא אומר, תשמע שיח סקנות. הוא אומר לו, מי הסקנות? הוא אומר, אמי וגברת העצמי. והם יום אחת נוסעות, והן תקועות בפקקים הידועים של גוש עציון, ומקטרות אחת לשנייה, ואז גברת העצמי אומרת לרבנית לוינגר, ניצחנו. אומרת לו, מה ניצחנו? מה עכשיו ניצחנו? איפה עכשיו ניצחנו? זאת אומרת לה, תראי, לפני 50 שנה, אם היית אומרת לי שיהיו פה פקקים בגוש עציון, זאת פחות או יותר הייתה התגובה. אז ניצחנו, ברוך השם שיש לנו פקקים, ואם אני מתחבר ללימוד המשניות, אז הטוב הוא המיטיב שיש לנו פקקים, וצריך לנסות להסתכל גם על חצי הכוס המלאה. לחבר את זה טיפה להיסטוריה, אז נתקלתי לפני מספר חודשים ביומן מסע בחבלי נחלה שנכתב בשנת 1935. ואני אקריא קטע קצר כי אני חושב שהוא מרתק, וזה יכניס אותנו טיפה לפרופורציות איפה שאנחנו נמצאים, ואז אני אתן אולי איזושהי סקירה קצרה מה אנחנו עושים עם הדרכים לגוש עציון היום. אז ה-24 ליוני, ירושלים, שנת 1935, דוקטור גרונובסקי, הרצפלד, חורין ואני נסענו היום אחרי הצהריים בלוויית יצחק כהן לסייר שטח אדמה בסביבת בית לחם. עד הקילומטר ה-13 נסענו במכונית, ומשם רכבנו בשביל הקלטון מזרח הדרומה. כאן הוא כבר מתחיל בקיצורים, אז הוא לא כותב גרנובסקי, אלא רק ג' ריש, אינו יודע לרכב, והערבי החזיק בו. הרצפלד היטיב לרכב על הסוס האדום, הסוס היחידי שמתגלגל בין החמורים. הוא אמנם אינו רגיל ברכיבה, אבל עמד לו הפעם טיבו. להשיג מה שהוא רוצה. מעלה חצי שעה מהכביש עד מעלה ההר, שמשם מתחילה האדמה. היא מסתרעת צפונה אל פני בית לחם ואל ואדי ארטס ושטחה כ-6,000 דונם. טיפוסית האדמה לסביבה זו, רצועות פלוחות ולא פלוחות מעורבות, רמות ומדרונים ואלה ואלה מצטיינים בקיצוניות. אחת הרמות נפלאה בגובהה, ממנה נשקפת ירושלים כולה, מרהה מריב עין. המדרונים ביחד, לודי רונהב, משתפלים ומשתפעים לעומק רב, ובזה שפחם, מקום מצוין לבניית סחרים. כהן מציע את האדמה הזאת במחיר, תקשיב טוב רובן, 7.5-8 לירות ארץ ישראליות הדונם. המחיר גבוה מאוד, והרי צלילת דרכים והספקת מים תדרושנה סכומים עצומים. האדמה מוצעת בשביל כפר אוסישקין, אוסישקין עצמו כבר בא איתי ועם כהן לראות את המקום לפני שבועיים היה הדבר, וגם הוא רכב על חמור. בשבילו הייתה הרכיבה מאורה ממש. זה לא 40 שנה שלא רכב. מאז היה בארץ ישראל בפעם השנייה, ועכשיו זקן האיש וליבו חלש, היה ליבי נוקפני שהסכמתי לו, כי הרכב בשביל הקלטון לעלות ההר ולרדת גיא. ורגלי החמור מתקלות בכל פעם, הלכתי כל הדרך לצידו, אחזתי בו וברסן עד שיביא אותי לראש ההר. משם השקיף על השטח. המקום מצא חן בעיניו. קרוב לירושלים, את כולם רואים ממנו.
סמוך לבריכות שלמה, ובדרך קבר רחל. היסטוריה קדושה יש כאן, אמר. גם אוויר מצוין, אבל היוכלו המתיישבים לחיות פה מחקלאות? זוהי השאלה. ולשם בירורה של זו, נתמנתה הוועדה שבאה לבקר את המקום היום, לפי המקובל היה צריך גם שטרן להשתתף, אלא שלא היה לו פנאי. כששבנו עם הרוב השמש של הכביש, הביאו הרצפלד וחורין את דעתם בעד ההצעה בבאבל וואד. קודם כל צריך לרכוש שם, זה בדרך לירושלים תל אביב, אדמה יותר טובה, מחיר נדון על זה יחד עם אוסישקי. כל זה היסטוריה רבותיי, 1935, קודם קנו את אדמות באבל וואד, ולנו השאירו להמשיך להתמודד פה עם הערבים שעדיין מסרבים למכור. וחלק מהקשיים בהרחבת הצירים היום זה הבעלויות על הקרקע. אנחנו מקווים שהצלחנו לפרוץ דרך, ומה שפחות או יותר פרסמנו גם בכלי התקשורת, זה שאת בגין הולכים להמשיך בשלב הראשון עד לצומת אל חדר, עם שני נתיבים לכל כיוון, הולכים לכרות עוד שתי מנהרות ולחבר ביניהם גשר, יהיו שני נתיבים לכל כיוון, ונתיב תחבורה ציבורית שמתחלף לפי שעות העומס. תחבורה ציבורית, אנחנו מקווים שגם יחול מהפך, ואגד תעבורה ייכנסו לפה, והתפספו יותר קווים, ויהיה תדירות יותר גבוהה. והשלב השני יהיה הרחבת הכביש עד לצומת אלעזר, ובכך בעצם להשלים את הכביש יש עם שני נתיבים לכל כיוון. אבל אני אומר לכם במאמר מוסגר, הסיפור הזה של השביל המוביל אל ההר, כולנו צריכים לקוות שיחול איזשהו מהפך בתכנון צירי התחבורה במדינת ישראל, כי בשיחה שלי עם בכירים במשרד התחבורה, הערכות שלהם שעד 2040 מדינת ישראל תהיה מגרש חנייה אחד גדול. כלומר, זה לא משנה כמה כבישים יסללו וכמה ירחיבו, קצב רכישת המכוניות הפרטיות על ידינו הולך להביא למציאות כזאת שיהיו פקקים בכל המדינה, ולכן אם לא יחול מהפך והתחבורה הציבורית תהפוך למשהו הרבה יותר נגיש ונוח, אז אנחנו נמשיך לסבול. וכל זה בסוף מתחבר בעיניי לאותו חזון של אנשי השיירות, שניבו ולא ידעו מה הם ניבו, והם בעצם בעיניי מסמלים את ההבדל אולי שיש בינם לבין אלה שאוחזים במושכות היום. כשהם עשו את מה שהם עשו, הם עשו את זה מתוך אמונה שמה שהם עושים, מי שיהנה מזה זה הדורות הבאים. היום אנחנו מקבלים הרבה פעמים החלטות מתוך רצון לראות את הסיפוק ואת הדיבידנד ואת הבחירה החוזרת ואת הניצחון בפריימריז על סמך מה שאנחנו עושים היום, ולכן הפעולות שהרבה פעמים נעשות הן נעשות בראייה קצרת רואי, ולא כמו אותם אנשי שיירות שתכננו הרבה הרבה שנים קדימה ולא ידעו מי באמת יזכה לראות את מה שהם מתכננים. אז שיהיה לנו המשך ערב מעניין. תודה למשפחת ירון, תודה לבית ספר שדה כפר עציון, תודה למתנס ולכל השותפים לערב זה, וברוך השם העולם מתחיל להיות צר מלהכיל, אז רובן שנה הבאה צריך למצוא מקום חדש. תודה.